בפרשה שלנו אנחנו לומדים על אחד המאבקים החשובים בהיסטוריה, אחד הקרבות שהשפיעו יותר מהכל על עתיד ההיסטוריה של העולם. וזה הקרב של יעקב אבינו נגד המלאך. אומר לנו הפסוק, ויבטא יעקב לבדו, ויאבק איש עמו. וירא כי לא יכול לו, הוא לא יכול על המלאך רע שהוא לא יכול על יעקב אבינו, אז הוא נגע בכף ירחו. ותקע כף ירך יעקב באבקו עמו. אנחנו יודעים שהמלחמה הזאת של יעקב אבינו הייתה מלחמה, זה היה מאבק רוחני. הגיע פה השר של עשיו, הגיע המלאך של עשיו, השטן, הוא נלחם ביעקב אבינו. שאל החפץ חיים, למה דווקא ביעקב אבינו היה חשוב למלאך להילחם? למה באברהם אבינו לא נלחם? יצחק אבינו פשט את גרונו על המזבח, לא נלחם בו, אבל יעקב אבינו, בא המלאך, אפשר לחסל אותו. אומר החפץ חיים, אברהם אבינו זה עמוד החסד. חסד, כמה שזה גדול, השטן עוד יכול לסבול. יצחק אבינו זה עבודה, עמוד העבודה, קורבנות, עקדת יצחק, השטן עוד יכול לסבול. אבל יעקב אבינו זה עמוד התורה. תורה, השטן לא יכול לסבול לימוד תורה. כשהוא ראה את יעקב אבינו, הוא ניסה לחסל אותו, כי הוא ידע שזה, פה זה נקודת התורפה שלו. ולמה? אומר רב ראובן קרלינסטיין זצ"ל, אנחנו יודעים עכשיו, היה מלחמה בלבנון, מקווה גם שנגמרה, יש עכשיו בסוריה, כן, נפל שם המשטר. מה בא הצבא הישראלי עושה? מפציץ להם את כל המחסנים של הנשק, את הצי של האוניות, את המחסנים של הטילים, את כל המפעלים שלהם. למה? כי כשאתה יש לך מלחמה עם אויב, מה אתה מנסה לעשות? אתה מנסה לחסל לו את הנשק. ככה הוא לא יוכל להילחם בך. אומרים חז"ל, בראתי יצר הרע, בראתי תורת תבלין. הנשק לנצח את השטן, את היצר הרע, את מלאך המוות, זה לימוד תורה. כמו שאומר המסילת ישרים, כשבן אדם מביא לך מכשיר, הוא מביא לך עם הוראות הפעלה, אתה לא יכול לכתוב הוראות אחרות. אם אתה תעשה הוראות אחרות, גם אם זה נשמע לך, נראה לך הגיוני שאתה תצליח עם ההוראות שלך להפעיל את המכשיר, זה לא יקרה. כי היצרן הוא זה שיודע איך משתמשים במכשיר שלו. אומר הקדוש ברוך הוא, בראתי יצר הרע. אני בראתי אותו. ואני אומר לכם, הדרך היחידה לנצח אותו זה תורה. לכן השטן, כשהוא רואה לימוד תורה, הוא מנסה בכל הכוח לחסל אותו. ולכן כשהוא ראה את יעקב אבינו, הוא ניסה לחסל אותו. ככה אומר החפץ חיים, וככה ביאר רב ראובן קרלינסטיין. אבל תשמעו מה אומר הזוהר הקדוש. מה הזוהר הקדוש, מה הוא לומד בפסוק ומה הוא מלמד אותנו. אומר הזוהר הקדוש, ויגע בכף ירחו, אלו תמכין דאורייתא. מה זה תמכין דאורייתא? זה אלו שמחזיקים לומדי תורה, אלו שתורמים להם כסף, אלו שעוזרים להם. מה ההבנה בזה? מה ההבנה שכף ירחו זה תמכין דאורייתא? מה הולך שם? מסביר החפץ חיים, מה השר של עשיו בא? באיזה טענה הוא בא ליעקב? הוא בא ליעקב אבינו ואומר לו, תקשיב, אתה לקחת את הברכות מיצחק, אני גם רוצה חלק, אני גם בן של יצחק, גם לי מגיע חלק בירושה. איזה מין טענה הזאתי? אז אומר לו יעקב אבינו, תקשיב, אתה יודע למה אני לוקח את הברכות? כי לעתיד לבוא יבוא הבנים שלי ויקבלו את התורה בהר סיני והם ילמדו את התורה, אז לכן זה שייך לי. אומר הזוהר הקדוש, המלאך הודה לו וירא כי לא יכול לו, הוא לא יכול על כזאת טענה שהברכות שייכות למי שלומד תורה, הוא לא יכול. אז יעקב ניצח. אבל המלאך שהוא ראה שזו הטענה שלו, אז הוא נגע בכף ירחו. הוא אמר, בסדר, על לומדי תורה אתה צודק, אבל התמכין דאורייתא בהם אני אגע בהם. עד עלות השחר הוא נאבק בו. הוא אמר לו, עלות השחר, לפני עלות השחר, לעתיד לבוא לפני הגאולה, סוף הגלות, אני אראה לך שיבואו האנשים ויחלשו בעניין של לתמוך בתורה. ירך, הגוף עומד על הירך. התורה עומדת על מחזיקי התורה. אז הוא נגע בכף ירחו. אז נכון, אז בלומדי התורה הוא לא הצליח לנצח. הוא לא אחד. אבל
מחזיקי התורה הוא הצליח לגעת. מה זה מחזיקי תורה? בואו נספר לכם סיפור. רבי חיים מוולוז'ין, שהקים את ישיבת וולוז'ין, אחד התורמים הגדולים שלו, ביקש ממנו לפני שהוא נפטר, שכשהוא ייפטר, אז שהוא יבוא וילמד משניות לעילוי נשמתו. הוא הסכים. וכשרבי חיים מוולוז'ין לומד, אז הוא לומד עם כל העיון ועם כל המפרשים ועם כל הראשונים והאחרונים. ויום אחד הוא למד ככה כמו שצריך, ונתקל בקושייה, קושייה עצומה ולא היה לו תשובה. והוא נרדם. ובחלום מגיע אליו אותו איש שתרם כסף ללומדי התורה, ומסביר לו את הפשט. אמר רבי חיים מוולוז'ין, שמלמדים את מחזיקי התורה, את כל התורה, אני ידעתי. אבל שזה כל כך מהר. כל כך מהר מלמדים אותם. מי שמחזיק תורה, מלמדים אותו את מה שלומדי התורה לומדים. זה לזכותו, זה המושג של יששכר וזבולון. מה שהוא לומד, זה גם לזכותו, ומלמדים אותו את אותו דבר למעלה. ובכלל, מה זה מחזיקי התורה? אנחנו חושבים שהם מחזיקים את התורה. אצל רבי יצחק אלחנן ספקטור מקובנה, רבי יצחק אלחנן ספקטור מקובנה, היה פוסק הדור לפני 150 שנה כמעט, חיבר שו"תים, היה גדול הפוסקים. והגיע אליו שאלה, באו איזה עיירה אחת באזור, רוצים רב לעיר. מי הוא ממליץ להם? אז הוא שלח אותם לאיזה אברך, אברך חשוב שישב, למד, היה בקיא בהוראה, בהלכה, ידע לדבר יפה, ואמר להם, לכו אליו, הוא מתאים. הלכו אליו, בסדר. אבל הוא אמר להם, אני כשהתחתנתי, חמי הבטיח לי שהוא יחזיק אותי, והוא ייתן לי סכום כסף כל חודש, אני אוכל להתקיים וללמוד. אז אני צריך לבקש ממנו אישור, אם הוא מסכים לי עכשיו ללכת להיות רב. בא לחמיו, אמר לו, אני רוצה להיות רב, הוא אומר לו, למה לך? מה אתה צריך, כסף? כמה כסף ייתנו לך? בוא, אני אוסיף לך את זה. הוסיף לו סכום כסף. אחרי שנה הגיעו עוד פעם, קהילה אחרת, חפשים רב, באים לרבי יצחק אלחנן, והוא שולח אותם עוד פעם, אני חושב שהאברך הזה מתאים להיות רב. אז הם הולכים לאברך, ושוב פעם הוא אומר להם, אני מסכים, אבל אני צריך לשאול את חמיו. כי יש לי הסכם איתו. הוא הולך לחמיו, חמיו אומר לו, כמה נותנים לך? בוא, אני אוסיף לך את זה. נתן לו כל חודש עוד סכום. אחרי כמה זמן הגיעה עוד איזו עיר חשובה, כבר זה משרד, זה כבר לא רק כסף, זה כבר כבוד גם, זה מעמד, זה הרבצת תורה. והאברך הזה אמר להם, אני צריך לשאול את חמי, אבל אשתו לא הסכימה. אמרה, תקשיב, אני רוצה שתיקח את המשרה הזאת. אז בא אבא שלה, אמר לה, למה? תני לו ללמוד, אני מחזיק אותו, אני נותן לו. היא אמרה לו, לא אבא, די, כמה אנחנו יכולים לחלוב אותך, כמה אנחנו יכולים לשחוט אותך, אנחנו רוצים עכשיו להיות עצמאים, ואנחנו נסתדר. אמר אבא, מה אתם יודעים מי מחזיק את מי? אבל בכל אופן נפלה החלטה, ותוך כמה שבועות ארזו את הדברים שלהם בבית, עלו על העגלה, נסעו לאותה עיירה. הם בקושי הגיעו לתחום שבת, פתאום רואים איזה מישהו רץ עם מברק מהדואר. מה קרה? אבא שלה נפטר. אמר רבי יצחק אלחנן, כנראה שבאמת מי שהחזיק פה את השני, זה שלמד, החזיק את זה שנתן לו כסף. אבל אנחנו על כל פנים יודעים שכך מתנהל העולם, יש אנשים נותנים כסף, יש אנשים יושבים לומדים, בזכות זה. אומר החפץ חיים, מעשה אבות סימן לבנים, כל דור ודור נלחמים איתנו. נלחמים בלומדי התורה, אבל לא הולך להם, כי הם רואים שלומדי התורה ממשיכים ללמוד תורה, עם כסף, בלי כסף. אז מה הם עושים? הם נלחמים בקטע הכלכלי. הם בכל זאת עושים גזרות, גזרת מעונות, גזרת כוללים, ישיבות. ובאמת לצערנו, זה קצת הולך להם. אז היצר הרע אומר, הנה, הצלחתי, אז הוא בטוח שזהו. שהוא לקח את לומדי התורה. אומר החפץ חיים, לא. למרות כל הגזרות, למרות הכל אנחנו מובטחים, שלעולם לא יצליחו לבטל את התורה. רק מי שרוצה, בכל זאת שיהיה לו זכויות, לפני עלות השחר, כמובן שהוא צריך להחזיק, ואז הוא מצטרף ליעקב אבינו, והוא זה שמנצח את השטן, מנצח את השר של עשיו. שאלו את האמרי אמת מגור, כתוב בגמרא, שהרוצה לנסח נסחים בזמן הזה שאין לנו בית מקדש, מה יעשה? אומרת הגמרא, ימלא גרונם של תלמידי חכמים יין. שאלו את האמרי אמת, האדמו"ר מגור, למה אין את הפתרון? אנחנו יודעים שהיום שאין לנו קורבנות, לומדים
לומדים את מעשה הקורבנות, הלכות הקורבנות, ומקיימים כאילו קיימנו קורבנות, נכון? אומרים פרשת הקורבנות בבוקר, יהי רצון כאילו הקרבתי חטאתי, כאילו הקרבתי עולה. אז למה בנסחים פתאום התורה אומרת לנו שצריך לתת תלמידי חכמים? אמר האמרי אמת שהתורה רצתה לתת קצת זכויות גם למי שלא יודע ללמוד. מי שלא יודע ללמוד, שיחזיק תורה. ועל כל פנים, בדור הזה, אנחנו רואים כמה שהם נלחמים בלומדי התורה, בכל הכיוונים, בכל המקומות, ואנחנו, העבודה שלנו להמשיך ללמוד ולתמוך בלומדי התורה. ובזכות זה נזכה שעלו מושיעים בהר ציון, לשפוט את הר עשיו. והייתה להשם המלוכה.